ילדים, היום בפרס הספורט. בואו ניכנס לגן היפה שלנו. ואמרו לנו, אתה צריך למשוך את זה. אני ידעתי, רק, אתה יודע, בדקתי אותך. כאילו, תודה. אז פה אני עושה ספורט. ספורט מפרך, ראיתם שאני ממש בכושר והגענו לארגז הזה שהוא די באמצע שום מקום, אתה יכול לראות שאני פה די שום דבר. אז רצנו פה ושמענו דפיקות מהארגז הזה, אז אני אדפוק בחזרה, כאילו למה לא? אז יש שם מישהו